זיכריה הוא אי שנמצא בים האיגאי, אחד מ-1100 האיים ששייכים ליוון. הוא נמצא בחלק היותר מזרחי של הים האיגאי, זאת אומרת קרוב מאוד לחוף הטורקי, כ-40 קילומטר מהחוף הטורקי. קצת ככה בסביבה שלו יש לנו את סמוס שקרוב אליו מאוד. ההקשר הגיאוגרפי של איקריה הוא מאוד משמעותי, כי באזור הזה של הים האיגאי יש הרבה מאוד שערות, שרוחות מאוד חזקות, יש זרמי ים שמאוד קשה לנווט בהם, מאוד מסוכנים, ולכן ההגעה אל איקריה וההגעה מאיקריה היו מסוכנים מאוד וקשים מאוד, ולכן האנשים שחיו באיקריה נותרו די מבודדים לאורך תקופות ארוכות בהיסטוריה. השם של איקריה נגזר ממיתוס יווני על שני אנשים, דדלוס שהיה מדען ואיקרוס שהיה הבן שלו. המיתוס מספר על כך שדדלוס בנה מבוך באי קרטים, ושם נכלא איזשהו יצור מיתולוגי שנקרא מינוטאורוס. ולאחר שהגיבור האתונאי הרג את המינוטאורוס בעזרתו של המדען דדלוס, המלך של קרטים החליט לכלוא את איקרוס ואת דדלוס, אביו המדען, במבוך הזה שהם עצמם בנו. ומכיוון שדדלוס היה מדען כל כך מוצלח, הוא בנה זוג של כנפיים, בעצם שני זוגות של כנפיים, אחד לו עצמו ואחד לבנו, ובעזרתן של הכנפיים הללו הם, מה שנקרא, פרסו כנף ועפו מהאי. זה על פי הסיפור המיתולוגי. ודדלוס כמובן התריע בפני בנו שלא יתקרב לשמש, כי אז הדונג שמחבר את הנוצות לכנפיים יימס. בסופו של דבר איקרוס לא שמע להצעתו, התקרב אל השמש, הדונג נמס בכנפיים, ואיקרוס צלל אל הים וטבע בדיוק בנקודה שנמצאת מול חופיו של האי איקריה. ולכן הוא קרוי איקריה על שם אותו בן של דדלוס, איקרוס, מהמיתוס המפורסם. דבר ראשון, הבחינו בכך שלאי יש מוניטין של בריאות כבר הרבה מאוד שנים. כבר לפני 2500 שנה היו מגיעים אל האי הזה כדי להירפא, בעיקר במעיינות חמים, והיא ריפאה אנשים. דבר שני, נודע כבר לפחות בכתובים, איפשהו במאה ה-17, אחד מהבישוף המקומי, אמר שהאי הזה יש לו מים מאוד טובים, לא רק מעיינות חמים, אלא גם מים רגילים מאוד טובים, אוויר מאוד טוב, והתושבים שלו חיים עד יותר מגיל 100. לא יכלו להוכיח את זה בעצם עד רק המאה ה-21. ואז התחילו לעשות כל מיני מחקרים כדי לראות האם הסיפור הזה של אריכות הימים של התושבים הוא רק מיתוס או שזה עובדה ברורה. ואכן מחקרים הוכיחו שאחוז מאריכי הימים מעל גיל 100 באיקריה הוא מאוד לא נורמלי, והתחילו לחקור מהן הסיבות. ויש הרבה מאוד סיבות, וחשוב מאוד להבין כאן שזה לא איזשהו סוד או איזשהו מתכון קסם או איזשהו רצפט שמישהו מגלה אותו ואז הוא יחיה עד גיל 100. אלא זה סדרה של גורמים, פחות או יותר 12 גורמים, ככל הידוע לנו, שתלויים אחד בשני, שמחזקים אחד את השני וגורמים לאנשים להאריך מאוד ימים שם. אני אתייחס לחלק מהם. במאה ה-21 התחילו מחקרים לבדוק מה הם הגורמים בעקבותם אנשים באיקריה מצליחים להאריך חיים מאוד, וגילו דבר ראשון שאחד מהגורמים החשובים ביותר זה העניין של הפחתת מתח. ואיך זה בא לידי ביטוי באיקריה? אנשים באיקריה הרבה פחות אכפת להם מזמן, מלעמוד בלוח זמנים, בלהיות מתח מזה שהם לא מספיקים כל מיני דברים. אנשים באיקריה לא עומדים שעונים, ואם הם עומדים שעון לא כל כך חשוב להם בדיוק מתי הם יגיעו ואיך הם יגיעו וכמה הם יספיקו. אם אתה מזמין מישהו לארוחת בוקר, אם הוא יגיע בארוחת ערב, אתה לא תכעס עליו. אנשים מתעוררים כשהם מתעוררים בבוקר, מתחילים לעבוד, הולכים לישון כשהם עייפים, באמצע ישנים שנת צהריים. אין להם בוס על הראש, כי רובם עוסקים במקצועות חקלאות או מקצועות עצמיים. אז זה גורם מאוד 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 חשוב מבחינת המתח המופחת של האנשים. והמתח המופחת הזה מתבטא בעוד הרבה מאוד דברים. למשל שתיית יין, זאת אומרת הם שותים 3 כוסות יין נניח ביום, כך שזה מפחית להם את המתח, נותן להם רגיעה. כשהם אוכלים, אז הם לא אוכלים בלחץ ומתח כמו שאנחנו צ'יק צ'ק ככה להספיק ולרוץ לעבודה. הם אוכלים עם עוד חבר, עם עוד בן לוויה, והארוחה היא גם הארוחה שמלווה בעניין חברי, בשיחה,
בככה דבר שמשרה על על הפעולה של האכילה רוגע ושלווה. גורם נוסף כמובן הוא הדיאטה המקומית, הדיאטה ים תיכונית. העיקר הם מלקטים הרבה מאוד מהמזון שלהם, בעיקר בחורף. הם מלקטים עשבים ירוקים שבשם שלהם נקרא הורטה. ביניהם למשל עלי חלמית, עלי עולש וכל מיני דברים שגדלים בשטח. והיתרון הגדול של זה, שזה גדל בשטח ולא באדמה חקלאית, הוא שהאלמנטים הבריאים מהקרקע, המזינים מהקרקע, קיימים כל הזמן ולא מדלדלים בעקבות גידול אינטנסיבי חקלאי. דבר נוסף, הם שותים תה. תה מאוד בריא שנקרא סידריטיס. אז זה מסייע להם, וכמובן לאורך כל החיים, לא לשנה, שנתיים, לאורך כל החיים שותים את התה בערב, ברגיעה, עם איזושהי נגיעה דבש כיפית, וכך הם נפטרים מהרעלים בצורה מאוד יעילה. עוד משהו לגבי הדיאטה. הם אוכלים מעט בשר, פעם בשבוע. רוב הדיאטה שלהם בעצם צמחונית, שמתוכה משתמשים הרבה מאוד בשמן זית, טרי כמובן שהם עושים בעצמם או שהשכן שלהם עושה, והרבה חלב, חלב עז, שגם הוא יש בו כל מיני הורמונים או אנזימים שהם בריאים מאוד לגוף. לגבי דבש, באי הזה מייצרים דבש, הוא נחשב הדבש האיכותי ביותר בעולם. יש סוגים מסוימים של דבש שקיימים אך ורק באי הזה. וזה בעיקר בכיוון שבאי יש הרבה מאוד שטחי בר שהם נע מעובדים, והדבורים לוקחות את הפרחים שלהם שאותם שטחי בר, שכמובן גם אין בהם ריסוס. בכל האי הזה לא משתמשים בשום חומרי הדברה. דבר נוסף כמובן שהעיקרים באופן מפתיע, דווקא העניים ביותר מביניהם, אלה שמעריכי חיים ביותר, באזורים המסורתיים ביותר, וזה מכיוון שהם עושים פעילות גופנית, מה שאנחנו קוראים לו מתונה. הם לא עושים ספורט בעיקרי, לא תמצאו אותם רצים ריצות מראטון, או נוסעים באופניים, או דברים מהסוג הזה, אלא הם פשוט הולכים ברגל. עוד גורם אחד מאוד מאוד חשוב, זה חיי הקהילה. בעיקריה אין דבר כזה שאתה אף אחד לא צופה בך ולא יודע מה אתה עושה. כן, זה מקום מאוד קטן, חיים שם בסך הכל 8,000 תושבים, ולכן הם חיים בקהילות, ואם אתה מתנהג בצורה לא ראויה, אז מישהו יבוא ויעיר לך. אני אתן לכם דוגמה פשוטה לגבי שכרות. למשל, בעיקריה אנשים לא משתקרים. אנשים לא משתקרים כי מי שמשתקר זה נתפס אצלו כחולשה. כן, אתה לא שלטת בעצמך, השתקרת. החברים שלו ירגישו שהוא לא מתנהג לקראת השכרות, והם ייקחו אותו וככה ידאגו לזה שהוא לא יגיע למצב של שכרות. והפרטיות, אין מילה לפרטיות בכלל בעיקריה. זאת אומרת, כולם יודעים מכולם כל הזמן, וכולם משגיחים על כולם כל הזמן, ואחד מהדברים שנובעים מזה, זה שאין בעיקריה פשע. זאת אומרת, אנשים לא נועלים את הבתים שלהם, אנשים לא נועלים את המכוניות שלהם, משאירים את המפתחות בתוך המכונית. דבר נוסף כמובן, אנשים ממשיכים בעבודה שלהם כל החיים. זאת אומרת, אנשים לא יוצאים לפנסיה. הם, בן אדם יש לו מטע זיתים, כרם זיתים, הוא יעבוד בו כל החיים. יש לו מוסך, הוא יעבוד בו עד כמה שהוא יכול. הקשרים המשפחתיים מאוד חשובים, מאוד ענפים, מאוד חזקים, והם גם מחזיקים את בן המשפחה, גם במיוחד מי שמגיע לגיל מבוגר, שיש לו איזשהו תפקיד גם במשפחה וגם בקהילה. דרך אגב, מה שחשוב מאוד לגבי עיקריה, לא רק זה שהם מעריכי חיים מבחינת הכמות, הם גם מבחינת האיכות. זאת אומרת, הם מצליחים לשמור על צלילות נפשית וגופנית עד גיל מאוד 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 מאוחר, עד יום אותם.